אהלן חברים, מה שלומכם? אז היום סרטון קצר לטובת חיבור וואטסאפ למחשב שלכם, למחשב נייד, מחשב נייח. היות ואנחנו כולנו בבידוד, אז רבים מאיתנו משחקים עם משחקי מחשב או סתם גולשים באינטרנט וביוטיוב. אגב יוטיוב, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי, ללחוץ על הפעמון, ללחוץ סאבסקרייב ולהמתין לסרטונים הבאים. ובכן, היות ואנחנו יותר על המחשב הנייח והנייד, הלפטופ, נרצה אולי את הוואטסאפ שלנו גם כן על המחשב, במקום שנצטרך כל הזמן גם להסתכל בטלפון עצמו. אז בעצם זה נורא פשוט, אנחנו ניכנס ללינק שנקרא web.whatsapp.com, ככה הוא נראה, ויש לכם פה את ה-QR הזה, אנחנו תכף נשתמש בו. בוואטסאפ שלנו עצמו, כדי שתוכלו לראות, אנחנו נלחץ על השלוש נקודות האלה פה בטלפון, יפתח לנו תפריט ונבחר פה וואטסאפ ווב. יפתח לנו פה עוד חלון, נלחץ על הפלוס למעלה, ועכשיו נפתחת לנו מין מצלמה שמחפשת לסרוק את ה-QR הזה שיש למעלה. אז אנחנו פשוט נשים את ה-QR באמצע, והנה בתוך שנייה הוא יתחבר אלינו למחשב, ואנחנו מחוברים כרגע בוואטסאפ במחשב. אגב, עוד טיפ קטן שאני יכול לתת לכם, אגב, אם תלחצו פה למעלה get notified of new messages ואז תלחצו פה turn on אתם, ואז allow notification, כמובן אתם תקבלו התראה פה למטה בצד ימין או בצד שמאל, תלוי איך אתם עובדים, של הודעות חדשות. מה שעוד טיפ קטן שרציתי להראות לכם, אני יצרתי לעצמי קבוצה לעצמי, ואני קורא לה אני לעצמי, הנה היא, ושם אני שולח לעצמי דברים שאני רוצה לשלוח קודם כל לעצמי ואחרי זה להעביר לאחרים, לוודא, לראות איך זה נראה או משהו כזה, ולוודא שזה נראה בסדר, ואז אני עושה מזה forward, פשוט forward message, ומחליט לאיפה אני שולח אותו. העבודה על הקליינט הזה של וואטסאפ בדסקטופ הוא כמו העבודה רגילה בוואטסאפ בטלפון. אז אתם מוזמנים להשתמש בתוכנה הזאת, באפליקציה הזאת, ומבחינתי זה ברכה. אז יאללה חברים, שמרו לעצמכם ויום טוב, ביי.